ג'ליל שם במאבק. הנה יאריץ' פה, אתה יודע, איזה אילוץ, זריקה של סוף שעון. תשמע, לא? ותשמע, כשיש לך קבוצה כזאת, גם היתרון הגדול, אני מניח לפחות זה מעט אגו. שאין לך קליברים התקפיים בסדר גודל כזה, אז גם יותר קל להסתדר עם הקבוצה ולאור. 10 על השעון בהתקפה הזאת של ריאל. מבודדים את טאקר שהולך פנימה. עד אנחנו לא לחסל עד הסוף. אבל הנה. אתה רואה את התוצאה, מרסר? כן. רק 5. שהוא גבוה ש... טאקר עכשיו, ההתקפה עומדת בריאל מדריד. וואה. אבל שים לב מה קורה פה. עכשיו אתה מבין למה גרבחוזה לא בקבוצה. ריאל. הנה דאבל אלבו פיק אנד רול, חסימה של שני גבוהים ו... יפה מאוד. איזה מהלך יפה, יפה, שקרלוס סוארז. את המשחק, כשהפר יורד, יש כאילו משקולת על הגב, אתה מבין? הקהל כבר, פתאום את הקהל כל כך שקט, והקבוצה יריבה. יון, ה-12-2 ברבע האחרון. אני ראיתי שהבחור הזה יליד פה דגוריצה, הוא שאל ליקנטה אם אני לא טועה. בוא נראה אם קאוקינס משאיר לנו משהו לא מעניין. לא מצליחים לייצר סל, לא הולך להם שום דבר. ג'וני כמעט מאבד את הכדור, מוצא בפינה את קליי טאקר ל3, הכדור שלו בחוץ, אבל ריאל... פשוט אבל לעזוב אותו, קאוקינס עוזב אותו. והנה, העונש. במקום לראות עוד איזושהי חדירה, אין לה מישהו שיחפור, אתה יודע, שיביא את הסל הזה, שלפעמים אתה כל כך צריך אותו. לא להאמין מה שקורה כאן, סוארס מפרק את סיינה ואני מזכיר לך, יום ראשון לא צריך לקום מאוחר בלילה בשביל לראות NBA ב-10:30 חתיכת משחק, הלייקרס מארחים את הסלטיקס, שידור חי בספורט 5. וכאן במשחק שאנחנו חוזים בו, ריאל מדריד בעיצומו, מעשה לקראת סיומו של קאמבק מדהים. נראים באמת כמו קשקוש בהתקפה, סיינה. כל אחד בא, מייצר איזושהי זריקה מבחוץ, בלי שום תבנית קבוצתית. והנה מירוטיץ' היה רוצה, היה עכשיו מעניש אותם וגומר את המשחק. אבל עדיף להם אולי ככה לגנוב עוד קצת מהשעון. 10 עומד, 10 עכשיו על שעון הזריקות. 2 דקות אחרונות במשחק. צריך פה סטופ מבחינת סיינה, זה קריטי. וזה סל שגומר משחק. איזה שלשה. שלשה מדהימה שהולכת לנצח משחק חוץ חשוב במגרש קשה ולשמור כמובן על מאזן מושלם בטופ 16. שמע, דיברנו על ההגנה של סיינה. לא שריאלי קבוצה גדולה, אבל אתה רואה 10 שלשות במחצית השנייה. אחוזים מהשלוש כמו אחוזים מהשדה. אכפת לו הפרש, הוא חושב אולי שיפסיד להם בבית. אין, אברינוביץ גם את זה לא עושה. וואה, זה משחק שהוא ירצה לשכוח. ריאל מדריד בניצחון גדול בחוץ על סיינה, 78-68, אחרי שהיא עושה קאמבק מרשים. זה האנשים שלא ספרו אותם, זה מירוטיץ' עם 16 נקודות, עם 4 מ-4 מהשלוש, סוארס עם 15, גם טאקר עם 15 נקודות, אמנם הוא לקח 15 זריקות, היה לו 38% רק מהשדה, אבל הנקודות האלה ברס, שקצת החזיק אותם עם 5 כדורים חוזרים בהתקפה רוב המשחק. שמע, 11 ריבאונדים ו-11 נקודות לרס. כן, אבל... כמעט בלי ששמנו לב.